טעות התהליך הרביעית, אותה אני מכנה התמונה המכסה את הכספת. רובנו מכירים את הכספות הביתיות האלו, המופיעות בדרך כלל בסרטי מתח, והמוסוות בתמונה התלויה על הקיר ומסתירה אותן. לתמונה עצמה בדרך כלל אין הרבה ערך, אבל מאחוריה מסתתרת כספת, תמונה בקיר שמכילה אוצרות. הצופה בסרט, ממש כמו השודד שפורץ לבית, הוא לא מתעניין בתמונה. התמונה היא בדרך כלל איזו רפרודוקציה בינונית, אין לה ערך אמיתי בפני עצמה. היא סתם נראית יפה. אבל מאחוריה, בכספת, יש בעצם את מה שכולנו מעוניינים בו, את האוצר האמיתי. איך זה קשור לכתיבת סיפור חיים? לפעמים אנשים כותבים סיפורים שהם כמו התמונה הזאת, ואני קורא להם סיפורים תדמיתיים. הסיפורים האלה מציגים תמונה שמכסה על האוצר האמיתי. סיפורים כאלו הם ניסיון מזויף לספר סיפור שנשמע נורא יפה. להציג את הכותב כבן אדם מושלם, מוצלח, ללא רבב, חף מטעויות, כולם סביבו טועים, הוא תמיד צודק, הוא מציל את העולם. הכתיבה מהסוג הזה לא רק שאינה מתגמלת את בעליה, היא נורא משעממת. כתיבה תדמיתית, כמו פרוספקט שכזה, היא מלאכותית. כל קורא ממוצע יזהה אותה מקילומטר. כתיבה תדמינית בנוסח של אני עשיתי, השגתי, יצרתי, הרווחתי, תרמתי, וכל זאת מבלי לשלם מחירים, היא תמונה מזויפת שמכסה על סיפור אמיתי. היא משעממת. ואני אגיד לכם למה היא משעממת, כיוון שהקורא לא יכול למצוא את עצמו בסיפור הזה. מה הכוונה לא יכול למצוא את עצמו? כולנו חיים את חיינו בשאלות, אנחנו שואלים שאלות, יש לנו ספקות, אנחנו מחפשים משמעות, יש לנו זיכרונות שלפעמים הם מעוררים כאב, יש לנו סימני שאלה וחרטות ותהיות לגבי החלטות שונות שעשינו. יש מחירים שאנחנו משלמים, גם שאנחנו מצליחים במשהו, תמיד יש איזשהו מחיר. חוסר השלמות הזו, המחירים ששילמנו, החרטות, הם חלק מאוד מאוד חשוב באוצר הזה. כתיבה על האוצר הטמון בכספת של כל אחד מאיתנו היא הרבה יותר מעניינת, מכיוון שאחרים יכולים למצוא מאפיינים מהחיים שלהם משתקפים בתוך הסיפור שלנו. סיפורים שאינם מתפקדים כסוג של מראה, בה יכול הקורא למצוא חלקים מעצמו, ממש אין בהם עניין. טעות התהליך החמישית היא כניעה לכרונולוגיה. כלומר, כורח לא מציאותי שמאלץ אותנו לכתוב את הסיפור על פי סדר ההתרחשויות. עכשיו, אני רוצה שלא תבינו לא נכון. זה לא טעות לכתוב סיפור חיים על פי רצף הכרונולוגיה. כלומר, על פי סדר ההתרחשויות. אלא מה? שהניסיון לכתוב תהליך באופן כרונולוגי בכל מחיר עשוי לסרץ אותנו. לעצר לנו את זרימת הרעיונות והזיכרונות. תשאלו מדוע? בואו נתחיל מתהליך שליפת זיכרונות. הרי כתיבת ספר ביוגרפיה, בעיקר סיפור חיים, זה תהליך של היזכרות. בתהליך שליפת זיכרונות הוא תמיד אסוציאטיבי. זיכרונות הם לא מופיעים בהזמנה. זיכרונות הם כמו שרשרת של פנינים המחוברים זה לזה. וכאשר מושכים את השרשרת הזו מתוך באר התת מודע, נחשף זיכרון מסוים. והוא בדרך כלל מאיר זיכרון אחר שקשור אליו באופן אסוציאטיבי. עכשיו, לא רק זיכרונות עולים באופן אסוציאטיבי, גם רעיונות מגיעים באופן שכזה. אנחנו לא מזמינים רעיונות על פי סדר מסוים, אלא ישנים עליהם. הם מגיעים דווקא ברגע לא צפוי. אתם מכירים את זה? שהולכים לישון בלילה עם איזו בעיה בלתי פתורה, ואז בבוקר, ללא כל הסבר, צצה לה התשובה. כך מגיעים רעיונות, וכך גם נזכרים. לכן גם הגיוני שברגע שעולה בנו זיכרון של אירוע משמעותי, עדיף פשוט לשבת ולכתוב אותו, ולא לתת לו להמתין לתורו בכרונולוגיה של הסיפור. כלומר, אם נזכרנו במשהו לא לפי הסדר, עדיף לרשום אותו. אם לא רושמים רעיונות וזיכרונות שצצים, אפילו בקיצור, לפעמים הם פשוט נעלמים כלעומת שבאו. זאת הסיבה שכדאי להחזיק פנקס או אפליקציה בה מתעדים רעיונות שקופצים לראש, על מנת שלא לשכוח. תהליך כתיבת סיפור חיים יכול לנוע בזמנים לכל הכיוונים. שבו וכתבו באופן ספונטני מה שעולה בכם. ספרו על זיכרונות.
אל תנסו, בעיקר לא בהתחלה, לסדר אותם. אל תנסו מהרגע הראשון, כמו שדיברנו קודם, על לא לבלבל בין פסיקים לסיפור, אל תנסו לעשות סדר. רק בסוף, אם נחליט לסדר את הסיפורים על פי סדר כרונולוגי, לפי הסדר, וגם זה לא חייב להיות כך, אנחנו תמיד נוכל לסדר אותם. ולסיכום, כשיש לכם מחשבה, כשעולה בכם זיכרון של רגע מסוים, או רעיון לגביו, שבו וכתבו, או לפחות תרשמו תקציר בצד על מנת שלא יישכח. עד כאן התייחסנו לטעויות הקשורות לתהליכים. הטעויות הבאות קשורות ישירות לכתיבה עצמה. אם תכירו אותן ותימנעו מהן, תוכלו לכתוב סיפור יותר חזק ויותר מעניין. חלק 2. את טעות הכתיבה השישית אני מכנה הצפה, או כפי שאומרים באנגלית, too much information. פעם כתבתי ביוגרפיה ללקוח שלי. אדם מבוגר שסיפר לי שבתקופת המנדט הבריטי עבד במפעל דפוס חיוני, ולכן הוא קיבל רישיון מיוחד שאפשר לו לנוע ברחובות גם בתקופות בהן הטילו הבריטים עוצר. כלומר, שאסור היה לאיש להסתובב ברחובות ותושבי ירושלים היהודים נדרשו להסתגר בביתם. האיש שלי, המרואיין שכתבתי לו ביוגרפיה, ביקש ממני לתאר סצנה, זיכרון מיום מסוים, בו התבקש, בגלל אותו רישיון מיוחד שקיבל מהבריטים, התבקש להזעיק רופא לביתה של חולה בשכונה שלו בירושלים, וללכת לקרוא לו בזמן העוצר. כשכתבתי את הסיפור שלו, הוא עיין בכתוב והתלונן על כך שהמון פרטים חסרים לו. שאלתי אותו, מה חסר לך? והוא ענה, מדוע לא כתבת שלפני שיצאתי מהבית, קמתי מהמיטה, סרחתי את השרוכים, נעלתי נעליים, ומדוע לא כתבת שכשהגעתי לבית הרופא נקשתי על הדלת ושאור נדלק מבפנים? מדוע קפצתי ישר לרגע בו עמדתי מול הרופא? אני ניסיתי לשכנע אותו שיש אירועים טריוויאליים, צפויים, שלא כדאי לכתוב עליהם. בסיפור טוב ניתן לדלג על פרטים מסוימים, ובאופן זה לשמור על קצב ומתח גבוה. מתי למשל כן הרחבתי והדגשתי את הפרטים? כאשר הוא צעד למשל ברחובות הריקים של ירושלים. אני כתבתי שנקישות נעליו הדהדו ברחובות השוממים. ההדהוד של הנקישות הדגישו את הרחובות הריקים, וגם את המתח, כיוון שכתבתי קודם לכן שהבריטים ירו לפעמים באנשים שהפרו את העוצר. לפעמים היו גם טעויות בזיהוי, ואנשים נהרגו למרות שהיה להם רישיון תנועה בכיס. לכן פרטים כאלו של רחובות ריקים ורעש עקבים יכול לגרום להגברת המתח. אבל מה תורם אקט נעילת הנעליים בבית לסיפור? כלום. אני בעד מינימליזם. אם תכתבו למשל על זיכרונותיכם ממוכר הפלאפל המיתולוגי בשוק בצלאל בתל אביב, האם באמת צריך לפרט לדור של היום שיודע בדיוק איך נראית מנה פלאפל, כיצד חתך את הפיתה, מרח חומוס, שם 5 כדורים, דחף בעזרת מלקחה עם סלט כרוב, כיסה בעזרת כף את הכל בתחינה, עטף בנייר, הושיט לי, לקח את השטר, פתח את מגירת הקופה הרושמת, חיפש עודף וכדומה. לעתים כן יש לפירוט משמעות מיוחדת. למשל, יש לי לקוח, יקה מבוגר, שאוכל פלאפל עם סכין ומזלג. הוא פשוט לא יכול לסבול מראה של פיתה מטפטפת. אגב, מראות דומים אני ראיתי כשגרתי בהולנד, באמסטרדם. ההולנדים מאוד דומים לגרמנים מהבחינה הזו. וחלקם פשוט ישבו עם פיתה על צלחת בחנויות פלאפל ואכלו פלאפל עם סכין ומזלג. אז באמת, במקרה שכזה, יהיה נכון לתאר את אי הנעימות שחשתי כאשר ישבתי מולו במזנון. ובשעה שהפיתה שלו שכבה לה באצילות על הצלחת, והוא ביצע בה חיתוך כירורגי ומדויק עם הסכין, מוגן במפית שהייתה תקועה בצווארון שלו, אני חשתי מבוכה כשראיתי את דמותי המשתקפת במראה על הקיר ממול. דמותי אוחזת פיתה רטובה ומטפטפת ונאבקת בדליפות ובגוש הרטוב והמתפקע. כי יש כאן איזה פואנטה בניגוד ביני לבין האיש שאוכל עם סכין ומזלג. אבל בהרבה מקרים מדובר בעודף מידע מיותר. הקוראים הרי מכירים את התהליך ואינם זקוקים להמחשה. לפעמים בוחר הסופר במודע לתאר תהליכים בפרוטרוט, אבל אז מדובר בבחירה מודעת. אני אתן לכם איזו דוגמה אחרת מהספרות,
על דברים שהיה פעם נהוג לפרט אותם, והיום זה פחות. למשל, פעם היה נהוג לתאר נופים בספרים. היום זה הרבה פחות מקובל. עכשיו תנסו רגע לחשוב, למה בספרים לא מתוארים נופים היום? פעם, לפני עידן האינטרנט, הנטפליקס, לפני שעידן הטיסות האזרחיות, כשנסיעות בעולם היו תענוג שרק אנשים עשירים יכלו להרשות לעצמם, הרבה אנשים קיבלו מידע על החיים בארצות אחרות ורחוקות רק מספרים ומעיתונים. עכשיו, תיאורים של גורדי השחקים של ניו יורק או של הרי ההימאליה היו מאוד מרתקים, מכיוון שהאירופאים לא זכו לראות בעיניים שלהם את המקומות האלה. אני מדבר על רוב האירופאים. היום שהכל זמין והכל מוכר והכל אפשר לראות בגוגל והכל רואים בעיניים וקונים כרטיס במחיר סביר, עד כמה זה יכול לשעמם כשמישהו יתחיל לכתוב תיאורים חבוטים של ההתרגשות שאחזה בי למראה הערים המושלגים של האלפים, או התרשמותי למראה הבופה המפואר שהגישו לי במלון בים המלח. את מי זה מעניין? אתם בעצמכם יודעים שאפילו כשבן אדם מספר לכם על בית המלון שהוא התארח, ומתחיל לספר לכם על הבופה המפואר שהיה שם, זה סיפור לא מעניין. ספר לי משהו שאני לא יודע. טעות הכתיבה השביעית היא הזנחת מנעד החיים.